טוב חבר'ה, אנחנו מתחילים להקליט לטובת אלה שרצו להשתתף ולא יכלו. אז שלום לכולם. שלום. יש פה ערבוב גדול של אנשים שחלקם הכירו את סבא שלי וחלקם לא הכירו את סבא שלי, אז אני אתן הקדמה קצרה. אתם רואים אותי ככה יפה, וזה לא היה עומד בסטנדרטים שלו, הוא היה מגיע למפגשים של סיפורים עם עניבה וז'קט, לצערי אין לי, אז סליחה סבא. הוא היה בן אדם מלא הומור. סבא שלי היה בן אדם מלא הומור, באמת. הכל היה מתובל בהומור ובהרבה יידיש, וככה חלק מהניסיון שלי להעביר אותו זה גם קצת מהשפה שאני אשתמש. אז אני רוצה שאנחנו נתחיל שיעור היסטוריה קצר, ברשותכם. אתם מזהים את המדינות המודרניות, אבל פולין שלפני המלחמה ישבה באזור אחר לגמרי. אתם יכולים לראות שווידז, העיירה של סבא שלי, היא בעצם פולין. עוד משהו שחשוב למשך הסיפור, הקו האפור שאתם רואים זה הסכם ריבנטרופ-מולוטוב המפורסם שחילק את פולין, בצד המזרחי עבר לרוסיה ובצד המערבי עבר לגרמניה. וזה בעצם החתיכה של מלחמת העולם שהיא בין 39 ל-41, אנחנו נרחיב על זה תכף. נעבור שנייה לסיפור עצמו. אז אני רוצה לתת לכם איזשהו הסבר לאיפה גדל סבא שלי, באיזה סוג משפחה, באיזה אופי. המשפחה, משפחת יחילצ'יק, להגדרתו, הייתה משפחה שהתעסקו עם תחנות קמח ומפעלים מאוד מאוד גדולים, במשך דורי דורות. שיעור מקוצר על המשפחה, סבא שלי שלמה, אבא שלו גרשון, הסבא קראו לו גוטמן, והוא היה נצר למשפחה שבעצם התעסקו עם מפעלים מאוד גדולים, תחנות קמח בעיקר, והוא התחתן, כמו שאתם רואים, ממרים, שמרים היא ממשפחת מורמיסקי, שיש לנו פה כמה וכמה נציגים שלה. אפילו קרואים על שם הסבים שרשומים פה, יש לנו פיני, שזה על שם פנחס, יש לנו את מתי על שם מטלה, יש לנו את בת שבע, אז שלום לכולם. ובעצם אותו גוטמן שהתחתן לתוך משפחת מורמיסקי, הם היו חבורה של הרפתקנים. גוטמן ושני הגיסים שלו היו בעצם אנשים שעשו דברים שאתם לא מאמין שזה היה לפני 1914. כמובן שהם עבדו בעסקים המשפחתיים, והם שמעו מחברים מליטא שהיגרו לדרום אפריקה, שבדרום אפריקה יש טירוף של בנייה, ואם אתם תלכו ותלמדו את סודות הבנייה, באבן, בעץ, במתכת, תוכלו לבוא לפה ולעשות מיליונים. והם עשו בדיוק ככה, הכניסו את האנשים להיריון, נסעו לשנתיים. עכשיו אתם מתארים לעצמכם שזה תחילת המאה, זה אוניות וזה חודשים ארוכים, נסעו לדרום אפריקה, היו שם שנתיים, עשו במונחים של היום הון תועפות, חזרו לבית וקיבלו, חבר'ה, עכשיו יש העונה החמה בסן פרנסיסקו, נסעו לעוד שנה בסן פרנסיסקו, זה סוג ההרפתקנות שאנחנו מדברים עליו. ולתוך ההרפתקנות הזאת נכנס גם המיקום של וידז. וידז נמצאת, כמו שראינו אחזור רגע לשקופית הקודמת ונתקדם, אז גם בגבולות של פולין הישנה וגם בגבולות הנוכחיים, אתם רואים שווידז נמצאת בין ליטא, לטביה, בלרוס ופולין. צומת מאוד מאוד מרכזי. מבחינת העיירה עצמה, זו הייתה עיירה של כ-3,000 תושבים, בערך שליש מהם יהודים,
והיה מגוון מאוד מאוד גדול. המשפחה שלהם הייתה חילונית לחלוטין, אבל היו דתיים, היו גם חילונים, היו אפילו שתי חסידויות. תוך כדי שעשיתי את ההכנות, אז משפחת מורמיסקי, זוהי מולדתכם, הכפר מורמישקי, או מורמיסקי, יש לי ויכוח עם מתי, אנחנו נפתור אותו מתישהו. שימו לב לברסלב המפורסמת, הכל בשכונה. ובעצם חוץ מיהודים שהיו, אגב, הרבה מאוד ציונים, הרבה תנועות ציוניות, החלוץ הצעיר, החלוץ העובד, בית"ר, בעיירה היה ייצוג פוליטי מאוד מאוד מגוון, עם נטייה די משמעותית שמאלה, ובעצם 2,000 התושבים שלא היו יהודים, היו ערב רב של הרבה מאוד סוגים של אנשים, מבחינת הנצרות, גם קתולים, שזה הליטאים הם קתולים, הפולנים הם קתולים, וגם אורתודוקסים, שזה הרוסים, רוסים, פולנים, ליטאים, בלרוסים, היו שני מיעוטים שאחד זה צוענים יושבי קבע, שהעיסוק שלהם היה סוסים, היו מרביעים סוסים ומארגנים ירידים למכירת סוסים, אחד הקליינטים הגדולים שלהם היה בעצם הצבא הפולני, ועוד מיעוט מאוד מעניין שהיה זה טטרים. טטרים זה מוסלמים מהקווקז שהגיעו לאזור, וזה היה בעצם מרכז אזורי שלהם, זאת אומרת היה מסגד והיה בית קברות שלהם. המשפחה של סבא שלי הייתה משפחה מאוד מאוד עמידה, משפחה בעלת מפעל מאוד גדול בעיירה, ובאזור כולו, עם משהו כמו 30 עובדים. העיירה, כמו שהיא נראית היום, אתם רואים, העיירה שכוחת אל, עם כנסייה מאוד גדולה. מי שהכיר את סבא שלי ושמע אותו פעם מנגן על הפסנתר, אז פה הוא למד לנגן על הפסנתר. אבא שלו שלח אותו לעוגב של הכנסייה, והנזיר שככה חיבב את התלמיד הנחמד, נתן לו ללמוד. הם התעסקו עם תחנות קמח, שוב, מדורי דורות, זה תמונה של אחת התחנות המוקדמות יותר, כנראה שאתם רואים ממש על נחל ועובדת על מים, היה להם תחנות על רוח ועל מים, ובתקופה של סבא שלי זה כבר הפך להיות תחנות בעצם על בסיס גז או קיטור. זה התחנה, זה בעצם הבית שבו נולד סבא שלי, שזה אתם רואים את הכנסייה שראינו מקודם. בזווית שנייה רואים שהחתיכה הימנית זה הבית מגורים בעצם, שאתם רואים שהוא יחסית מאוד גדול. הצד השני זה בעצם אחד מהמפעלים של המשפחה. אז אמרנו, היה להם בעצם תחנת קמח, שזה שני סוגים של קמח, קמח רגיל וקמח באיכות גבוהה שהוא דק במיוחד, מנסרה של עצים, מטביה של חוטים, מפעל של ארדליים שמכינים מלבד, ששם חורף זה חורף, והם היו גם יצרני חשמל של העיירה. עכשיו, שאלו את סבא שלי ברעיונות ליד ושם, איך הייתה המשפחה מבחינה יהודית, אז הוא אמר, תראו, אנחנו שמעתם את המורשת, היינו חילונים גמורים, אבל היה הרבה מאוד כבוד ליהדות, ואחד הביטויים של זה שלמשל, לבתי כנסת, לחסידויות, לא שילמו חשמל. וזה שהם היו יצרני החשמל, זה משהו שהוא בעצם יצר איזשהו עוגן מאוד מאוד חזק למשפחה, כי הם פשוט היו מאוד מאוד חשובים לעיירה. ואותו, אני אקרא לו סבא גרשון, זה אותו גרשון יחילצ'יק, שזה אבא של סבא שלי, הוא בעצם ב-1923 ניסה לבחורה בשם ריינה גורביץ' מהעיירה דאוגלישקי, אנחנו תכף נראה איפה היא, וסבא שלי נולד ב-1924. ב-1926, כשהוא היה בן שנתיים, אמא שלו נפטרה בלידה לא מוצלחת, והוא נותר יתום, וזה משהו שמאוד מאוד השפיע עליו, הוא בהרבה מאוד הזדמנויות נורא ציין את זה. ובעצם אבא שלו, מתוך דאגה, מתוך ככה שתהיה לו איזושהי דמות אמהית, שלח אותו לגור עם הסבתא, אותה סבתא מרים, אמא של גרשון, ובעצם הוא גדל רוב הזמן אצלה. עכשיו, ב-1930,
כשהוא היה בן 6, גרשון נישא בשנית לאישה בשם רייזל. סבא מציין שהיחסים היו מאוד קורקטים, שוב, אתם יודעים, האמא החורגת, וסבא שלי גדל להיות ילד מאוד נבון. מי שמכיר אותי וחושב שאני ידען, אז שיחשוב פעמיים. סבא שלי דיבר 5 שפות לדעתי, אם לא יותר, והיה אוטודידקט, והיה מוזיקאי, והיה ידען, הוא היה אנציקלופדיה מהלכת פי 3 ממני. ובגיל 5 הוא כבר ידע קרוא וכתוב, והמסלול שלו בלימודים, בהתחלה הוא למד לימודי יסודי בבית ספר יהודי בעיירה, אחרי זה עבר לבית ספר פולני, לתיכון הוא כבר נשלח לווילנה, שווילנה זה הבירה של ליטא, עיר שנמצאת 100 קילומטר מהעיירה וידס, וזה אפשר היה כי אבא שלו היה בעל ממון, הזכיר לו חדר, לו ולבן דוד שלו יצחק, שרואים אותם, זה סבא שלי, בערך בגיל 4-5, וזה הבן דוד יצחק, שהם היו ממש גדלו כמו שני אחים. עוד משהו שחשוב לדעת זה שבתוך כל המפעל הזה של העיירה, אמרנו 30 עובדים, הרבה מהעובדים היו גויים, וחלק גם הגויים וגם היהודים היו קומוניסטים. וזו תקופה שבה לא חיבבו, כבר אז לא חיבבו קומוניסטים, הוא מספר שהיו הצקות, ובאחת ההצקות סבא גרשון נסע עד לווילנה, כדי לדבר בטובתם בבית המשפט של העובדים שלו, וזה עבד. והעובדים האלה אחרי זה זכרו לו את זה, ואתם תראו איך שזה עזר למשפחה בהמשך. משהו שחשוב לציין, הסברתי שזו הייתה עיירה כזאת של ערב רב של כל כך הרבה דברים, לא הייתה אנטישמיות, שזה די הגיוני כשהם מבינים שזו עיירה עם כל כך הרבה סוגים של אנשים, אז אנטישמיות בשלב הראשוני לא הייתה. עכשיו, אם אנחנו מגיעים ל-17/9/1939, שזה בערך 17 יום אחרי שהגרמנים והרוסים חילקו את פולין, הם בעצם נפגשו בצבא הרוסי, כחלק מהסכם ריבנטרופ-מולוטוב הגיעו אליהם הרוסים, במקביל מהצד השני הגיעו אליהם פליטים מפולין והתחילו לספר על הזוועות של הגרמנים. הסובייטים שהבינו שהתחנה הזאת היא הלב הפועם של העיירה, מינו את סבא גרשון ללמד את הכובשים איך לנהל את העסק. אז לפחות מקומו היה מובטח, אחרי שנה הם הלאימו אותו, את העסק, וככה כחסד כלפיו לא גירשו אותו לסיביר. חלק מזה זה גם העובדים שלו, הקומוניסטים שדיברו בשבחו וככה עזרו לו, עזרו מאוד האמת. הוא לא היה בן אדם עצלן, הוא ישר קנה עגלה, והוא היה, סבא שלי היה קורא לזה בלגולה, בעל עגלה. עגלון, היה עגלון של הובלת עצים, וככה התגלגלו הלאה עד 1941. סבא שלי מספר שבהתחלה הוא קרא קצת ככה מניפסטים קומוניסטים, והוא חשב שזה מאוד נחמד, ואחרי שהוא נחשף לקומוניסטים הוא כבר לא הסכים עם הדעות האלה כל כך. אנחנו קופצים טיפה קדימה ליוני 1941, ואז בעצם זה המתקפה של הגרמנים במבצע ברברוסה. סבא מספר שזה הפתיע את הרוסים בצורה בלתי רגילה, הם לא הבינו מאיפה זה בא להם, והוא אומר שבין לילה העיירה החליפה שלטון. הוא מספר שסבא גרשון היה לו סוס טוב, אז ישר גייסו אותו לצבא, והוא אמר, ברגע הראשון שיהיה לי, אני אחזור לקחת אתכם, ואנחנו נברח לרוסיה רחוק מפה. והגרמנים היו כל כך מהירים, תוך 4-5 ימים הם כבר עברו את איפה שהוא היה, ובעצם הם נתקעו במרכאות באזור תחת השליטה של הגרמנים. אותו דבר שקרה עם הסובייטים, קרה גם עם הגרמנים. הוא היה איש חשוב, צריך אותו כדי שיהיה חשמל בעיירה, אז יחסית מקומו היה בסדר, אבל הגרמנים, כמו גרמנים, חילקו נשקים, מצאו משת"פים מקרב הגויים, והתחילו להשתולל בעיירה. סבא שלי היה בן אדם נורא lovable, תמיד חיבבו אותו, תמיד ככה הוא ידע להסתדר, וזה היה לטובתו, כי האנשים שחיבבו אותו אמרו לו, תשמע, תברח ותסתתר, כי הולך להיות פה בלגן. הוא כמובן ישר הזהיר את כולם, והוא עצמו ברח לאיזה בית עזוב, והתחבא בעליית גג, ופשוט ראה משם הכל, איך מתעללים, ואיך אונסים, ואיך רוצחים,
ולמחרת עשו סוויפ כזה בתוך העיירה, ומצאו את כל המתחבאים, ומצאו אותו ועוד איזה 30-40 איש, ולקחו אותם ליד האגם, כדי לקבור את 100 היהודים שרצחו בלילה לפני. במקביל התחילו להכיל את החוקים הגרמניים, עם כל מיני התאפלויות וכל מיני עבודות כפייה, וחלק לא חזרו מעבודות כפייה, ככה התגלגלו עד אביב 42. עוד משהו שככה כטובה לליטאים שמאוד עזרו לגרמנים, אז הם העבירו את השטח של וידס מבלרוס לליטא. פיזרו מהר את כל היהודים, שוב, בגלל שהאנשי תפעול של העסקים החשובים, ביניהם סבא גרשון, אז הם יכלו להישאר, אבל סבא גרשון אמר לסבא שלי, אמר לשלמה, תשמע, בוא, יש לנו משפחה במקום אחר פה לא רחוק, יש להם גם, אתה תוכל לעבוד אצלם, אבל פה תן לי להשאיר מישהו שיש לו משפחה, שנציל משפחה שלמה וגם נפרנס אותו. וסבא הבין, והוא באמת עזב לכיוון מקום שנקרא גלובוקי, אתם יכולים לראות בכתום את המסלול לגלובוקי, בגלובוקי גם היה משפחה, עוד חלק של המפעל המשפחתי, גלובוקי עיר כבר קצת יותר נוצרית, תכף תראו בכיכר המרכזית, יש שם לא כנסייה אחת, יש שם 2. כנסייה בצד אחד, ופסלים של ישו, וכנסייה בצד השני, ובעצם בגלובוקי העסק המשפחתי היה מטביה של חוטים, מטבע של חוטים, וזה היה ביזנס מעולה לצבא הגרמני, אז גם הם היו די סגורים מבחינת, ככה להיות במקום טוב מול הגרמנים. ובעצם ככה המשיכו כמה חודשים טובים, עד יוני-יולי, זה כבר קיץ ב-42, התחילו לחשוד שתהיה שחיטה, גם בגלובוקי. האנשים בעיירה היו קצת שאננים, קצת שכחו מי ומה זה הגרמנים ואת הסיפורים שהם שמעו מפולין, והוא נקלע לכיכר המרכזית שאספו שם איזה 2,000 יהודים, והתחילו להצעיד אותם, ואז פתאום, אתם יודעים, יהודים נזכרו, נכון, הגויה הוא הזהיר אותנו ולא התייחסנו ולא זה. עכשיו, סבא לא היה מקומי, ראה שאוספים דבוקה גדולה של אנשים, והוא ראה שכל הצדדים זה חיילים גרמנים שמפוצצים מכות האנשים שבקצוות כדי שיזוזו, צריך להזיז את כל המסה הזאת. ולכן הוא, שוב, מדובר בילד בן 17, כן? נשאר באמצע כדי לא לחטוף מכות, והוא התחיל לשאול את המקומים, תגידו, יש פה איפשהו יער, עצים, כבר חשב איך לברוח. אמרו לו, כן, עוד איזה 3-4 קילומטר, יש איזה חורשה. אז הוא כבר התחיל לתכנן את הבריחה, והוא ככה סרק בעיניים איזה גרמני לא נותן מכות. הוא אמר, בטח יש איזה אחד שהוא קצת פחות אכזרי, הוא ראה בחור שעומד עם נשק, כמו שאתם רואים בתמונה, זה שמייסר, עם קאט כזאת שפותחים אותה, והוא ראה שהוא מחזיק את הנשק, אבל הוא לא נותן מכות, והוא כבר תכנן את הבריחה. ממש שהוא כבר עומד לידו, הוא קולט שלידו עומדת אישה עם תינוק, והתינוק בכה, והיא לא הצליחה להרגיע אותו, והשוטר הזה, כמה שהוא היה נראה לא מזיק, אני מתמצת פה מאוד, התיאורים של סבא שלי היו קצת יותר אכזריים, והוא פותח את הקאט של הרובה, ובמילותיו של סבא שלי נותן זץ ואין תינוק. והאימא שקראה לה כזה דבר מול הפרצוף, היא פשוט איבדה את זה, והוא זוכר שהיא הסתובבה עליה עם עיניים של משוגעת והתחילה לצחוק. והוא פשוט חטף שחור בעיניים, ובשנייה שהוא חזר לראות, הוא זוכר שהוא חטף זץ בגב, הוא אומר, והוא ברח, והוא לא זכר כלום, והוא ברח באמוק. הדבר הבא שהוא זוכר, זה בעצם שכבר לילה, הוא מרגיש, הוא ממשש את עצמו, הוא רואה שהכל במקום, הוא פתאום מצליח להבין שהוא לא רואה בעין ימין, והוא מנסה לגשש
כנראה ששם, לא נעים להגיד, חתיכות של התינוק עפו ונקרשו לו על העין, והוא, בסדר, אני בחתיכה אחת, והוא ככה אמר, טוב, בוא ננסה למצוא פה משהו, להבין איפה אני. ותוך כדי שהוא הולך, זה אמנם קיץ, אבל זה אירופה, עדיין קריר, הוא רצה את הז'קט, להרים את הצווארון של הז'קט, והוא פתאום קולט שצד אחד של הצווארון פשוט תלוי על חוט, והוא מבין שהוא פספס אותו צרור של יריות, שכנראה ירו בעקבותיו. וגם הוא בדיעבד אחרי זה שחזר, והוא הבין שיש עליו קש. אז הוא אומר, זה בדיוק העונה שבה קוצרים ושמים ערימות גדולות של קש, ויכול להיות או שבתוך האמוק הזה שהוא רץ, היה לו את השכל להיכנס ולהתחבא בתוך הקש, או שהוא התעלף איפשהו, ואיזה גוי טוב כנראה הבין את הסיטואציה וכיסה אותו, כך או כך הוא ניצל. התקדם כיוון כללי לוידס, הוא היה צריך להבין איפה ומה הוא, והוא מספר שהוא מגיע לאיזה שוליים של יישוב, ורואה איזה בית מבודד, הוא שומע שיש כלב, והוא מתקרב לאט לאט ככה מתוך החושך, והוא רואה גוי עומד, ומשהו מנצנץ לו ביד, והוא לא מצליח להבין מה זה. והוא מספר שזה כמו אש לאש, הוא אומר, כל הסימנים אומרים להגיד לך, תברח, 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 והוא נמשך לשם, וכשהוא מתקרב עוד יותר, אז הוא רואה שזה גרזן ביד שלו, והוא רואה שהוא מחזיק את הכלב שלו ירוץ עליו. וכשהוא כבר נכנס לטווח של האור של החווה, אז כנראה שהבן אדם מבין מי ומה, והוא אומר לו, מי זה שם? מי אתה? מה? והוא לא הצליח לדבר מרוב הלחץ. והוא אמר, בוא, אני אתן לך מים, זרק דלי לבאר והוציא דלי של מים, וסבא אומר שהוא היה כל כך מיובש, הוא הוריד את כל הדלי, ועם השאריות של המים הוא ככה ליחך טיפה את מה שהיה לו על העין הימנית, והוא הצליח ככה לאט לאט לחזור ולראות בעין. בעצם הוא נפל על גוי טוב, תוך כדי השיחה איתו, הבין שהוא רץ באמוק איזה 15 קילומטר, והגוי נתן לו חתיכה של לחם וחתיכה של גבינה ועוד קצת מים, ואמר לו גם, תיזהר לאיפה אתה הולך. ובמשך משהו כמו שבועיים, הוא ככה ברח בקצוות של היישובים, הוא מספר שהוא היה צריך חושים מאוד מאוד מחודדים כדי להימנע מצרות. הגוי הזה אמר לו, איך לא ראו אותך? היה פה המוני גרמנים. תיזהר, והוא באמת מאוד נזהר, הוא הלך בקצוות של היישובים, הוא מספר שלפעמים רק לפי הפרצוף, הוא אומר, פתאום ראיתי פרצוף חמוץ, אז אמרתי, אני פה ופה, כן, תודה רבה, שלום. ובסופו של דבר הוא חזר בחזרה לוידס. בחזרה בוידס, וידס בשלב הזה כבר גטו, שריכזו אליה עוד יהודים מהסביבה, והוא היה חלק מחבורה של פליטים שבעצם התגנבו לגטו, לא רשומים ברשימות, ושוב, הוא היה מקומי, אז הוא כבר ידע את כל המסתורים ונעזר באבא שלו גרשון כדי לקבל אוכל, אבל אחרי תקופה עשו אמבוש ותפסו את כל האלה הלא חוקיים, והוא ביניהם. ואז העלו אותם על עגלות לאיזשהו יעד לא ידוע. בסגול אתם יכולים לראות את המסלול שהם עשו, והנה הדוגלישקי הזה, שמשם המשפחה של אמא שלו, ותוך כדי שהם נוסעים על העגלות, אז סבא זיהה הוא זיהה אחד מהשוטרים הליטאים, שזה חבר ילדות מהסבא, מהכפר של סבתא מצד האמא, מאותו דוגלישקי. והבחור הזה, ששמו ציצנס, אמר לו, שלוימה, אל תדאג, אתה לא בסכנת חיים, לוקחים אתכם רק, במרכאות, רק למחנה עבודה. והמחנה העבודה הזה היה במקום שנקרא נובושווינציאן. בעצם המחנה העבודה היה בדיפו של התחנת רכבת, ומה שהם עשו זה הם בנו מסילה שנייה לקו החשוב, שאפשר לראות אותו בלבן, שזה הקו שמוביל צפונה לחזית עם רוסיה, ומכאן החשיבות שלו. הם היו כמה חודשים טובים במחנה העבודה, ואז העבירו אותם לגטו שווינציאן. אתם רואים, שווינציאן, העיר מאוד קרובה לתחנת רכבת, גם עיירה מחוזית, טיפוסית,
טובלת בירוק, זה אזורים מאוד מאוד יפים, עם אגמים, עם יערות, עם המון המון ירוק, ובעצם בגטו שווינציאן, הוא הכיר כל מיני אנשים, כי גם כל מיני פליטים שהגיעו מכל מיני מקומות, גם זה אנשים שלצורך עניין תיכון וכולי, הלכו כולם לווילנה. אחת הבחורות שהוא הכיר, שהייתה חברה לספסל הלימודים, היא הייתה ממשפחה עשירה, והוא ממש הפך להיות בן בית אצלה. מאוד ככה, הבן שלו היה אף פעם לאבא שלה, ששמו פסח גולדברג. אתם שמים לב, אני בכוונה מציין את השמות, כי חלק מהאנשים לא שרדו, ברוח לכל איש יש שם, אנחנו נזכיר את השמות, ואותה הבת של פסח גולדברג הביאה לו גיטרה, אמרנו סבא שלי הוא תמיד היה מסמר הערב, וגיטרה זה משהו קטן כזה שיחסית בקלות סוחבים אותו, והתארו שם בתוך העיירה. בין לבין הוא התחיל להתחבר בעיירה גם לחבר'ה בני גילו, שוב זה כבר גיל 19, חבר'ה עם נשקים, כל מיני חבורות שתכננו להצטרף לפרטיזנים. בין לבין התחילו לצרף לאט לאט לגטו בשווינציאן, עוד מקומות אחרים, כולל מוויץ, ומהבנתם איך הדברים עובדים, כבר היו למודי ניסיון, הבינו לאן זה הולך. ואז מגטו וילנה שנמצא לא רחוק, שלחו את המשטרה היהודית ואת המפקד של הגטו, ששמו יעקב גנץ, והודיעו שהגטו בשווינציאן מתחסל ומעבירים את כל היהודים משם. מי שיש לו משפחה בווילנה יעבור לווילנה, וכל השאר יעברו לקובנה, שזה עוד עיר שהיא תהפך להיות הגטו הראשי בכל האזור. הגרמנים בשיטת הפרד ומשול ידעו לשלוח בכוונה את המשטרה היהודית כדי לקבל שיתוף פעולה טוב מהיהודים. מצד שני, יחד עם המשטרה היהודית הצטוו גם כמה אנשים של המחתרת של וילנה, מה שנקרא FPO, שזה ארגון הפרטיזנים המאוחד של וילנה, שזה הפרטיזנים המפורסמים, תכף תבינו כמה מפורסמים, והם ככה דיברו עם הנוער ורמזו למי שצריך לרמוז, שאם יש לכם נשק, בואו אנחנו מאחורי הקלעים נארגן קבוצה, 50 איש, ואתם נכווין אתכם לכיוון הנכון, מה שנקרא. סבא, בגלל שלא היה לו נשק, הוא לא נכלל בקבוצה הזאת, ולכן במרץ 1943 כל הגטו הוא עבר לתחנת רכבת של נובה שווינציאן, אלה שיועדו לווילנה, צוידו במסמכים, חלק, כמו משפחת גולדברג למשל, שילמו כדי לקבל את המסמכים, אותו פסח גולדברג, אמרנו שסבא הוא הבן שלו היה לו אף פעם, והוא אמר לו, שלוימה, בוא אני אשלם עליך ותבוא איתנו, והוא אמר לו, אני יודע מה זה גטו, שמור את הכסף שלך, אני צעיר, אני אסתדר, אתה תשמור את הכסף, אתה תצטרך אותו בשביל אוכל בגטו. ובעודם עוברים לתחנת רכבת, ששוב, זה המחנה העבודה שהוא היה בו, אז הוא הכיר את התחנה על בוריה, מה שנקרא, עומדים קרונות, ועולים האנשים לווילנה, וכשמעלים את האנשים לקובנה, הוא פתאום רואה שהחלונות זה הקרונות המפורסמים שכולנו מכירים מסרטי שואה, כאלה, תיל על החלונות ושמים פלומבה על הדלת, ומשהו יסריח לו, הוא אמר משהו פה לא, חושבים שלא התחדדו, הוא אמר משהו פה לא טוב, הוא החליט, אני בתוך הקרון לא נוסע, אני אתחבא בבוטקה, יש פה, אתם רואים, בוטקה כזה, שבדרך כלל היה שם השוטרים או הכרטיסנים, ואני אחכה שיבוא הקטר שמתחבר, ורק ברגע האחרון אני אעלה ואתחבא בבוטקה, וניסה ככה שאני אוכל לברוח אם צריך. יחד איתו היה עוד חבר שגם כן לא התקבל לפרטיזנים, שהשם שלו זה טבקה, טוביה, טבקה ביילק, אז סבא והטבקה הזה התחבאו באיזשהו מקום נסתר בתחנה, וחיכו שיגיע קטר לאסוף את הקרונות, ותוך כדי סבא פתאום נזכר שיש לו עוד חברים מהגטו, שהם בקרונות של קובנה, נעולים. אז הוא עבר ליד הקרונות, ככה התגנב, אמר, חבר'ה, מי עוד רוצה לצאת החוצה ולנסוע בבוטקה? וככה הוא ידע בדיוק איפה יש את כל הלום למשל, והביא לום ופרץ את הפלומבות, והתחילה להיות התאספות, הם הוציאו איזה 4 חבר'ה, וזה כנראה קצת עשה יותר מדי רעש לשוטרים היהודים, והם ככה עשו קצת משחקי חתול ועכבר. השוטרים היהודים תפסו את אלה שברחו, ואז סבא הצליח לברוח יחד עם הטוביה הזה.
אמרו, טוב, מה נעשה? בואו נשים אותם בקרון ריק, ועוד פעם נסגור בפלומבה, ועוד פעם הצליחו לפתוח את הפלומבה, ובסופו של דבר הבינו שזה אלה בלגניסטים, בואו תיסעו איתנו בקרון שבו נסעו השוטרים היהודים. ואז ככה, כמו בתמונה מסרט, מגיע הקטר בחושך, מתחבר לרכבת, ובשנייה האחרונה הם ככה עולים לבודקה, ונוסעים עם הרכבת מנובושווינציאן, אפשר לראות בכחול, עד לווילנה. בהגעה לתחנה של וילנה, הם בעצם הפרידו את הקרונות, אלה שיועדו לווילנה ירדו ונכנסו לגטו, שזה יחסית מרחק הליכה, הקרונות לקובנה הופרדו וחיכו שוב פעם לקטר שיבואו להפריד אותם. עכשיו, הם בינתיים המתינו, נרדמו, זה היה לילה, יום ארוך, נרדמו, והם התעוררו מנקישות כאלה. בזמנו היה אנשים שעוברים על הגלגלים ודופקים ובודקים כל מיני בדיקות, והם התעוררו מזה, והוא גילה אותם במחבוא, והוא נתן להם בזר, אמר להם, תקשיבו, הרכבת הזאת היא ממש לא ממשיכה לקובנה, היא נוסעת לפונר. פונר, כולם מכירים בוודאי את השיר, פונר, אם זאת תחנת הרכבת של וילנה, אז שתבינו איפה זה פונר, פונר מסומנת באדום, זה היה אתר הנופש של וילנה, אתם רואים זה משהו כמו 5-6 קילומטרים, וזה היעד. היום פונר זה אחד האתרי ההנצחה הגדולים של בורות הריגה, מקום של הרבה טקסים, הרבה מאוד הנצחה. גם מונצח בשירים, יש סיפור מאוד יפה על השיר הזה של פונר, אני תכף אולי אספר אותו. ובעצם ירדו מהמחבוא והם תפסו איזה שוטר יהודי כדי לנסות להבין מה מימו, רצו להבין איפה החברים שהם שחררו בלילה ושנסעו עם השוטרים היהודים, והם הבינו שהם עברו לגטו של וילנה. ואמרו להם, תשמעו, בואו תנסו לדבר עם המנהל גטו, עם יעקב גנץ, ונראה אולי הוא יעזור לכם. בין לבין הם הבינו שיש אנשים שהם כבר ידעו מה הגורל של האנשים שיושבים ומחכים לרכבת כביכול לקובנה, והם נתנו להם מים, והם אפילו באיזשהו שלב רצו לשחרר אותם, והשוטר היהודי אמר להם, חבר'ה, אל תעשו יותר בלגן, זה אתם יכולים להרוס הרבה יותר, ולא נתנו להם לשחרר אותם. בשלב הבא באמת ארגנו להם פגישה עם אותו יעקב גנץ, מנהל הגטו. גטו וילנה הוא דמות מאוד מאוד מורכבת, אבל מעניינת. יעקב גנץ ראה אותם, והוא אומר ביידיש, אתם חסרים לי עכשיו לצרות שלי. ואמר, טוב, תיכנסו גם אתם לגטו, ובעצם שלח אותם עם שוטר יהודי, בשם ישקה דוידובסקי, לתוך גטו וילנה, וסבא מספר שבעוד הם עוברים על הגשר שעובר מעל פסי הרכבת, שקיים כפי שאתם רואים עד היום, הם רואים את הקטרים מגיעים, מתחברים, את השוטרים היהודים יורדים, את השוטרים הגרמנים עולים, והרכבת נוסעת והסוף ידוע. בעצם זה מרחק הליכה לגטו וילנה, הם הגיעו והתאחדו עם החברים שנפרדו מהם לפני, סך הכל הם היו 6 חברים, והם התחילו ליצור קשר עם הארגון של הפרטיזנים בגטו, שהנקודת קישור הייתה המאפייה של הגטו, פרטיזנים לקחו אותם תחת חסותם, הבינו שזה חבר'ה צעירים עם הרבה פוטנציאל, הוא גם שוב פגש את אותו פסח גולדברג שהציע לו שוב, בוא תגור איתנו, תודה רבה, אני עם החבר'ה, והאנשים מהגטו הם היו סוג של אאוטסיידרים בגטו, אבל אנשים בגטו מאוד אהבו אותם, מאוד עזרו להם, החביאו אותם, הם בעצם התחילו לעשות מגבית מכסף קצת שהיה להם, לקנות נשקים, והתחילו לסרסר בנשקים, לגלגל, בוא ניתן לך נשק אחד, תביא לנו 2 וכולי, מתוך הבנה שברגע שיהיה להם מספיק נשקים, הם יוכלו להסתוות בקבוצה שיוצאת למחנה עבודה, במקום שנקרא נובי וילנקה, שזה 10 קילומטרים מחוץ לווילנה, ומהמחנה העבודה הזה הם יוכלו לברוח ולהצטרף לפרטיזנים. הנה, אפשר לראות איפה המחנה, אתם רואים, זה משהו שברמה שבבוקר יוצאים עובדים, בלילה חוזרים. אנחנו כבר בקיץ 43,
הם יצרו היכרות עם האחראי על הקבוצות, ששמו לייבל פלנט, והם תכננו כמה ימים לתרגל, לנסוע עם קבוצה, לעבוד, לסרוק, להבין איך אפשר לברוח משם, וכל זה כשיש עליהם נשקים, שזה סכנת נפשות לצאת אם בטעות תופסים אותם. באחד הפעמים שהם יצאו על אותו גשר איקוני שעובר מעל המסילות, פתאום לאחד מהם נפל הנשק, והוא כל כך נבהל שהוא קפא. וסבא שקלט את זה, מהר צ'יק צ'ק התקרב עם המעיל, הכניס את הנשק והמשיכו והצליחו באמת לצאת ממצבים מאוד מאוד לא פשוטים. אחרי שהם כבר כמה ימים תרגלו איך הם הולכים לברוח, הם פתאום שמו לב שיש להם עוד כסף, וזה אמרו עוד כסף, זה אפשר עוד נשק. אז הם אמרו בואו אנחנו נדחה את זה בעוד טיפה, ואנחנו נחזור היום בערב עדיין לגטו. ואותו גטו, גטו וילנה, היה גטו מאוד פעיל ומאוד מאוד תרבותי. גטו חי, מה שנקרא. אותו יעקב גנץ טיפח בגטו וילנה, נחזור טיפה אחורה, טיפח בגטו וילנה, סליחה על הכאב ראש, טיפח בגטו וילנה את התרבות, את הספרייה שאתם רואים פה למטה, ואת הבית כנסת הגדול, ותחרויות של שירה, שבאחת מהם יצרו את המוזיקה של פונר, והיה גטו מאוד פעיל. וילנה בכלל הייתה נקראת ירושלים של ליטא, הייתה מרכז דתי מאוד חשוב, תחשבו שרוב החסידויות זה ליטאים. פה אפשר לראות את הפרטיזנים, פה זה אבא קובנר, אחד הפרטיזנים הכי מפורסמים, והקבוצה של מה שנקרא הנהגת ה-FPO. אנחנו חוזרים למחנה בנובי וילנקה, שהם כבר, מה שנקרא, היו עם רגל אחת בחוץ, והחליטו לחזור לגטו, והם חזרו לגטו באיזשהו שלב שהגרמנים קצת לחצו יותר. אותו יעקב גנץ נדרש לתת לגרמנים אנשים, והוא החליט, עשה החלטה מושכלת, שאפשר לעשות דיון שלם על זה, שהוא נותן קודם את הזקנים ואת הילדים, והוא משתדל להיות כמה שיותר יצרני. ובאחד הפעמים שככה לחצו קצת יותר, ידקו את ההבטחה וידעו את הכל, ואז בדיוק הם חזרו לגטו. מה שיצא מזה זה שהם פשוט היו צריכים לרדת למחתרת, ובסופו של דבר עדיין הצליחו לממש את התוכנית, ולצאת דרך אותו מחנה עבודה, באדום אפשר לראות, לכיוון היערות. עכשיו, כשאומרים יערות זה כמה מקבץ מאוד גדול של יערות, ובעצם התחילו לחפש את הפרטיזנים. עכשיו, לחפש את הפרטיזנים זה, אתם יודעים, אין שלט פרטיזנים, ואותם 12 חבר'ה שהם הצליחו לברוח, הם ככה הלכו בקצוות של הכפרים, חיפשו קבוצות פרטיזנים, והמצב היה לא קל עד כדי כך ש6 חברים החליטו שהם חוזרים בחזרה לגטו וילנה. אחרי תקופה הם הצליחו למצוא פרטיזנים, חלק מההתקלויות היו נחמדות, חלק פחות, פעם אחת אפילו גנבו להם איזה נשק, בסופו של דבר הם התחברו לאיזושהי קבוצה, שעדיין שמו אותם הזכוכית בגדלת, ובואו קודם תוכיחו את עצמכם, ורק אחר כך אנחנו נסמוך עליכם. עכשיו, מי בעצם היו הפרטיזנים? זה נושא שאפשר לעשות כמה וכמה הרצאות עליו. פרטיזנים היו בגדול לוחמי גרילה שהתחברו ביערות, אבל זה היה הרבה מאוד סוגים של לוחמים. זה גם היה, אגב, אני במשך שנים חשבתי שפרטיזנים זה רק יהודים, שזה ממש לא נכון. פרטיזנים היו גם גויים וגם יהודים, גם חיילים שלא רצו ליפול בשבי, בין אם הם היו פטריוטים, בין אם הם פחדו, כל מיני אקטיביסטים קומוניסטים שלא יכלו להתחבא בכפרים כי פחדו שימסרו אותם לגרמנים, וכל מיני שבויים שברחו מהשבי, וכל מיני יהודים שברחו משחיטה. המצב של הפרטיזנים עד 1942 היה מישמש מאוד מאוד גדול, כל קבוצה הייתה אדונית לעצמה, לא היה חיבורים, לא היה איזשהו קו מנחה, והיה כל כך הרבה אג'נדות שחלק הם היו מנוגדות. סתם לדוגמה, היו קבוצות של פרטיזנים שרק רצחו ובזזו. והגרמנים ניצלו את החוסר ארגון הזה, ובמהלך 1942 הם התחילו מצוד מאוד גדול כדי לפזר את הפרטיזנים מהיערות, בעיקר להפחיד, ולהשמיד את ההתנגדות הפרטיזנית, וזה עבד להם.
כתוצאה מהפעילות של הגרמנים, היערות התרוקנו מפרטיזנים, ורק ב-1943, בתחילת 1943, התחילו לחזור שוב פרטיזנים ליערות. כשהתחילו לחזור הפרטיזנים ליערות, הרוסים כבר הבינו את הפוטנציאל הגלום פה מבחינתם, והם התחילו לתמוך מאחורי הקלעים. הרוסים שלחו גם אנשים וגם מדריכים וקצינים ומדריכי חבלה ומדריכי קשר ומכשירי קשר ונשקים, והתחילו ליצור ולעודד תשתית מאורגנת של התנגדות. יצרו חיבורים של קבוצות פרטיזנים, ניקו את השורות מכל מיני עשבים שוטים, יצרו איזושהי חלוקה היררכית מאוד חשובה של בריגדות גדולות וחזקות שמחולקות לגדודים, שבעצמם מחולקים לעוד איזה 3-4 חתיכות שנקראות אוטרדים. החלוקה ליחידות קטנות בעצם שיפרה את כל היתרונות של הפרטיזנים, את הניידות, את הגמישות, את המהירות, את היכולת לברוח צ'יק צ'אק אם צריך, ובעצם הם התמקמו בבריגדה ליטאית שישבה ביער שנקרא קוזיאן, שזה בטורקיז כזה. אנחנו כבר ביוני-יולי 43, זה כבר קיץ 43, בריגדה ליטאית, בפיקוד של יהודי וילנאי ששמו יורגיס זימנס. לסבא היה יחסים מאוד מאוד טובים איתו, הוא מאוד שמח עליו, הוא ידע שהוא מכיר את הסביבה ויש לו ניסיון, והוא אפילו שלח אותו לאיזושהי משימה סופר סופר מורכבת. אני אחזור רגע לתמונה הגדולה יותר. הוא שלח אותו ועוד פרטיזן בשם מוטקה פייגל, יחד עם אנשי מודיעין סובייטים מוסתרים, לתוך גטו וילנה כדי ליצור קשרים עם אותם אבא קובנר והחבר'ה של הארגון מחתרת. והם הצליחו להיכנס באחת התקופות הכי לחוצות, באמת בדרך לא דרך. הכבירו אותם, בדרך הביובים הם זחלו שמה, והצליחו להביא אותם מתחת לבית המרחץ, לבונקר של אבא קובנר וסוניה מדסקר, זה השני מנהיגים של הפרטיזנים בגטו, והם נשארו עד אוגוסט 43. זה ממש בערב חיסול הגטו, וממש בשנייה האחרונה, יחד עם עוד 36 איש, הם הצליחו לברוח במעברי סתרים ודרך הביובים, תוך כדי הוא עוד ניסה להוציא את פסח גולדברג ואת הבנות שלו, ולא הצליח, כמובן הבטיח להם לחזור, והם הצליחו לברוח ליערות של נארוץ'. אם פה זה וילנה, אז נארוץ' זה היערות הצפוניים יותר, והם פגשו שם קבוצת פרטיזנים יהודים, בהנהגה של יוסף גלזמן, שקראו להם נקמה, כי הם היו נוקמים בשם כל היהודים, ואחרי שהם הצליחו לברוח מהגטו, הם חזרו בחזרה לאותם יערות קוזיאן, לפלוגה חדשה, פלוגת ג'לגיריס, והמפקד הוא היה ליטאי, שבעצם דיבר גם יידיש. יש פה כל מיני כאלה שילובים מוזרים של גויים שמדברים יידיש. הפלוגה הזאת בעצם היה בה הרבה יותר מגוון של אנשים, והיה קצת יותר אנטישמיות, ונורא הציקו ליהודים. ואחד הדברים שהם אמרו, בוא אנחנו נעלה קצת את המורל של היהודים, ואנחנו נעמיד את כל האנטישמים האלה במקום, אנחנו נצא לאיזושהי פעילות, רק יהודים, ואנחנו ניקח איתנו גוי אחד, ואנחנו נראה לו מה זה. סבא בשלב הזה כבר עבר קורס חבלה, והם הלכו לפוצץ איזה קו רכבת שהולך לחזית, ועשו הכנות מאוד מאוד מורכבות. זה לא היום שלוחצים על הכפתור, זה לעשות פתילים ולחשב כמה זמן צריך עד שזה יתפוצץ, ולהצית ולברוח, ותוך כדי לברוח מהמודיעין הגרמני, והם הצליחו בצורה בלתי רגילה, לא רק שהם פוצצו את הפסי רכבת, הם פוצצו את זה מתחת לרכבת עם החיילים הגרמנים, ועוד הצליחו לברוח משם, למרות שהיה כל מיני הפגזות של גרמנים, ובעצם חזרו לבסיס פרטיזנים גיבורי התהילה. ואז ככה הם ניצלו את זה, ואת אותו ספקה, את אותו הבחור הגוי, הם אמרו, הוא לא עשה כלום, אנחנו עשינו את כל העבודה, ומה שנקרא, הלקח נלמד. לא הייתה יותר אנטישמיות בבריגדה. אחרי זה, אמרנו שב-43, כמו שעשו ב-42, הגרמנים שוב התחילו מצור על היערות,
באותו רעיון, המודיעין הפרטיזני כבר הבין מראש שיש ריכוזי כוחות, והם הבינו לאן זה הולך, ובגלל שהם לא יכלו להתמודד עם העוצמה של הגרמנים של 43, שזה כבר מטוסים, וזה טנקים, וזה כלי רכב קטנים שנכנסים לתוך היער, הם החליטו שהבריגדה תחצה דרומה ליער הדרומי יותר, שהוא קצת יותר מרוחק, וישאירו 16 חבר'ה, שביניהם גם סבא ועוד יהודי בשם דרוטס, דוד גוטרמן, ושניים מהחברים שלהם היו קשרים, שכל יומיים היו מעבירים תשדורות, כדי להבין איך הגרמנים מתעסקים, ובגלל שהם יחסית מעט אנשים, הם הכירו את כל המחבואים, הם הכירו את כל המקומות שמוחבא אוכל, והם יכלו הרבה יותר בקלות לברוח מהגרמנים מאשר דיוויזיה שלמה. הגרמנים, מה שנקרא, למדו מהניסיון הקודם, והם היו מאוד מאוד מיומנים. הם בהרבה מאוד סיטואציות סגרו עליהם משלושה כיוונים, והשאירו להם רק דרך בריחה אחת, כדי לצלוף עליהם. וברוב המקרים הם הצליחו לברוח, אבל זה היה קשוח. במהלך 4 או 5 ימים הם איבדו 4 אנשים. באחד המקרים שהם היו ממש סגורים, ברמה שהיה להם רק איזה שביל מאוד צר, שקשה להתחבא בו, הם ניסו לברוח, ואז סבא ראה שאותו דרוטס שהיה איתו, הוא חטף צרור, ושסבא בא אליו, הוא אמר לו, תברח מפה, אני אגמור עליהם את הכדורים של המכונת ירייה, כנראה משהו יותר בסגנון הזה, ואתה תברח ותציל את עצמך. והוא פשוט הקריב את עצמו. אחרי שהם הצליחו בסוף לברוח, בסופו של דבר מה שהם עשו זה הם נפרדו ליחידים, ואז ברגע שהם יחידים הם יכולים להיעלם הרבה יותר בקלות, ואם פוגשים אותם אז הם בן אדם אחד, הם לא קבוצה, ואני סתם יצאתי לטייל ביער. בדיעבד הם חזרו אחרי זה לאותו מקום כדי לקבור את הגופה של אותו דרוטס, והם מביאים סמיכה והם רוצים לקבור אותו, ופתאום אחד אומר, חכו, יש פה חוטים, הם קלטו שהגרמנים מלכדו את הגופה שלו, והם ברוח היהודית חייבים לקבור את הבן אדם, הם לקחו מושכות של סוסים, ועשו איזשהו מין חבל באורך של איזה 50 מטר, ונתנו משיכה כזאת, וכמובן שהוא התפוצץ לכל הכיוונים, ואחרי זה קצת כמו זקה, הם עברו עם סמיכה, ואספו את השרידים, ונתנו לו קבורה כמו שצריך. תוך כדי המצור הגרמני דעך, אבל עדיין ככה זה תמיד היה ברקע, וסבא היה בשלב הזה עם קבוצה שרוב הקבוצה לא היו יהודים, וזה שהוא היה יהודי זה היה מאוד בעייתי. קודם כל זה מסבך אותם. דבר שני, יהודים מזהים בקלות, להזכירכם לגבר מבקשים להוריד את המכנסיים ורואים שהוא יהודי, והם רצו לנטוש אותו, והוא ככה, מי שהכיר אותו, הוא היה קצת כזה אימפולסיבי לפעמים, והוא אמר, אתם רוצים לנטוש? אני נוטש אתכם, שלום. והוא עזב, והתחיל ככה שוב פעם לגשש ולחפש עוד קבוצות, באחת הפעמים הוא שמע על קבוצה של איזה 30 פרטיזנים, שחיסלו כמעט את כולם ונשארו משהו כמו 8-9, ואחת מהם היא יולקה, אחת מהבנות של פסח גולדברג. אז לפחות אחת הבנות ניצלה. בסופו של דבר הוא הצליח להתחבר בחזרה לבריגדה המקורית שלו, שחזרו בינתיים אחרי שהגרמנים סיימו את התקופה הלוחצת, וכבר התחיל להיות חורף, והתחילו להתכונן לחורף. חורף באזור הזה זה הרבה מאוד שלג, מצד אחד שלג מאוד עוזר כי הוא מסווה את הרעשים, אבל מצד שני גם הגרמנים יכלו לנצל את זה. מה שעושים בחורף, היו בונים זמלנקה קוראים לזה, זה בעצם חפור בתוך האדמה, שומר חום מהאדמה, ולמעלה זה בולט טיפה ואפשר גם להסוות את זה. ואת החומרי בנייה הם היו מביאים מהכפרים. באחת הגיחות לכפרים, כשהם נכנסו לכפר, היו איתו עוד 2 חבר'ה, אחד זה שמרקה נמיות, אחד זה מוטקה פייגל, ופתאום קלטו אותם פרטיזנים אחרים, גויים מבריגדה אחרת, הם קלטו שהם שיכורים לגמרי, וככה בהתקף אנטישמיות הם ירו באחד מהם ופצעו את השני ולקחו להם את הנשקים. איכשהו בדרך לא דרך הם הצליחו לברוח וחזרו בחזרה לבריגדה, ובבריגדה לא רק שלא תמכו בהם, עוד אמרו להם אנחנו נשפוט אתכם, אתם הפקרתם חבר ואתם איבדתם את הנשקים.
ואחרי זה אמרו להם, היינו צריכים לשפוט אתכם למוות, ובגלל שאנחנו זוכרים לכם את העשייה שלכם הטובה, אנחנו ניתן לכם חנינה, ואנחנו נאלץ אתכם לעזוב את הבריגדה. לומר שיש פה ניחוח עז של אנטישמיות זה understatement, ושוב, עוד פעם הם עזבו בלי נשקים. זה התגלגלויות מכל מיני מחנות של משפחות שהתחבאו שם. אחד המקומות שהיה זה בעצם היהודים של אותו האזור, שהם הכירו את כל החתיכות וכל האזורים, ובעצם הצליחו למצוא כל מיני מחבואים שהגרמנים לא חשבו אפילו למצוא אותם. באחד הפעמים סבא מספר שהיו שני אחים שהם במקור מהאזור הזה, ביינס ולבה ביים, והם מצאו אזור של ביצות שדרכו הם העבירו את כל היהודים להתחבא על אי באמצע האגם. בין לבין, הבריגדות גם ארגנו פעילויות יותר גדולות, אנחנו תכף נראה לאיזה ממדים זה הגיע, אז סבא בעצם נשאר בבריגדה הליטאית עד החורף של תחילת 44, ואז עבר צפונה לבריגדה הבלרוסית, שזה, תכף תראו על המפה, ממש ממש בשכונה שלו, זה חזרנו לאזור של וידס. בתקופה הזאת כבר התחילו לעשות הרבה מאוד פעילויות מאוד מאוד גדולות, אבל לפני זה בואו נחזור רגע לסבא גרשון, שעדיין תפעל את התחנה. באביב 1943 חיסלו את הגטו של וידס, וכל היהודים הועברו לשווינציאן, ומשם לווילנה או לפונר. סבא גרשון כבר לא היה צריך אותו בתחנה, והוא ברח והתחבא אצל מכרים גויים עד סוף 1943. עכשיו הסיפור הוא שהם היו חייבים לו חוב כספי שהוא עזר לבת שלהם להתחתן והסכימו להחביא אותו. מה שהם לא ידעו זה שהוא מדבר ליטאית, והוא שמע אותם זוממים בבוקר לקרוא לשוטרים ולקבל כמה ג'ובות שהם מסור יהודי. והבין אותם, הבין מה הם מתכננים, בזמן שהם ישנו בלילה, הוא באמצע סופת שלגים, הוא לקח את העגלה שלהם עם הסוס, עם הכלב, ובגלל שהוא הכיר טוב את האזור, אז הוא המשיך למקום שהוא קיווה למצוא בפרטיזנים כדי להצטרף אליהם. הגיע למחסום של פרטיזנים, שוב, זה פרטיזנים מהאזור שפחות או יותר כולם מכירים את כולם, וזיהו אותו ישר, והכניסו אותו לתוך המחנה, ושם הם נפגשו, אחרי כמה שנים טובות שלא נפגשו. סבא גרשון היה בן אדם עם ידי זהב, עם ניסיון, עם חוש טכני, והוא עזר להם בתיקון של נשקים, ובכל מיני תיקונים, ואפילו סבא מספר שהוא בנה להם מיני תחנת קמח בתוך היער, כנראה על מים של איזה נחל. בסופו של דבר, אנחנו לקראת החזרה של הרוסים לאזור עם החזית שדוחקת את הגרמנים, ארגנו כמה מבצעים מאוד מאוד מסיביים של הרבה מאוד פרטיזנים. אחד מהם היה פיצוץ מסיבי של פסי רכבת. עכשיו הרעיון היה לא להרוס מה שנקרא כמות ולא איכות. לא חייבים להרוס, אבל בוא נרסק להם כמה קילומטרים טובים של פסי רכבת. וכדי לעשות את זה, זה צריך משהו כמו איזה 1,000 פרטיזנים בקבוצות של 30, עם תיאומים כמו בהוליווד, שיורים רקטות צבעוניות, ואז יודעים לפוצץ את האזור הזה, ואז את האזור השני, וזה היה עם פיצוצים של קשרים, ופשוט באמת כמו בהוליווד, הצליחו בצורה בלתי רגילה, ריסקו שם קילומטרים של מסילה, ובעצם חסמו את הגרמנים, ואז המשיכו והתקדמו צפונה לעיר טורמונטה, שם השמות הם טריקים, תלוי באיזה שפה מדברים, והתאספו מסביב לעיר הזאת עם משהו כמו 1,000 פרטיזנים שסיימו את המבצע, ופשוט הצליחו לשחרר אותה. עקפו אותה והניסו את הגרמנים לכיוון לטביה, ויום אחרי המבצע הזה, הם מקבלים דיווחים שהרוסים התחילו להילחם לאורך החזית ומתקדמים אל מול הגרמנים שנסוגים. במקביל, הפרטיזנים מהר מאוד נפגשים ברוסים, ופחות או יותר כבר ביוני 1944, הם פוגשים את הצבא האדום שמגיע לחזית,
הצבא האדום הבין מאוד טוב את היתרונות של הפרטיזנים, היה להם קשרים איתם גם מלפני, כמו שהסברתי, והם אמרו, בואו אנחנו נגייס אתכם ואנחנו נעלה אתכם ישר לדרגה גבוהה, כי אתם כבר חיילים מנוסים. כששאלו את סבא למה הצטרפת דווקא לצבא האדום ולא לאיזה מיליציה מקומית, אז הוא סיפר שהמיליציות המקומיות היו נורא אנטישמיות, ורוב הפעילות שלהם הייתה פשוט לגנוב רכוש יהודי, והוא הרגיש שיותר חכם להצטרף לרוסים. עכשיו, שתבינו מה זה חיול לצבא האדום, תספורת, מדים, מסמכים, תשמרו את הנשק שהגעתי איתם והפרטיזנים, רוצו. ותוך כמה ימים הם כבר נלחמו בקרבות בליטא, וסבא בעצם היה חלק מהכוח של הצבא האדום, ששחרר בחזרה, לא יודע אם שחרר זה המילה, אבל החזיר את וידס לשלטון רוסי, ובעצם כשחזרו לוידס, אז מצאו שבבית הקברות את כל המצבות כמעט הרסו, חוץ מאחת של סבתא שלו, מירים יחילצ'יק, שהמצבה ניצלה. ברגע שהם חזרו לוידס, אז היה הרבה מאוד נקמות באנשים שפגעו ביהודים, והיה אפילו פעם אחת שסבא מנע הריגה של איזה מישהו, כי זה מישהו שבעבר, באותו התחלת הסיפור, הציל אותו. עוד סיפור שהיה זה שסבא בזמנו נשבע לנקום בגויה שרצה למסור את גרשון, והוא יצא עם הסוס ואמר לה, אני הולך להרוג אותה עכשיו. וכשהוא חזר, גרשון היה כולו לבן כמו סיד, והוא אמר לו, אני לא הרגתי אותה בסוף, וגרשון אמר לו, אני שמח שלא איבד את הצלם אנוש. בעצם התחיל השוונג גדול של הרוסים בשאיטה לתוך גרמניה. אתם רואים באדום את ההתקדמות של סבא עם הצבא הרוסי, ובעצם התחילו להתקדם בהתחלה לכיוון ליטא. הוא נפצע פעמיים, פעם אחת בשאולי, שאני עצמי הייתי בשאולי אפילו, באלעל, פעם שנייה קצת יותר צפונה בחזית של טוקום וליבאו, ואחרי זה היה פשוט התקדמות באזור שלפני זה לגרמנים היה שם המון בונקרים. אם אתם מכירים מאורת הזאבים, כל הבונקרים הגדולים של החזית, זה באזור הזה, ובאחד המקומות שהתקדמו והיו צריכים לטהר את הבונקרים האלה. עכשיו, בונקר עם חיילים, מוסווה טוב, אבל בחורף אפשר לזהות אותו, כי אם יש אנשים בתוכו, רואים שיוצאים עדים מכל החריצים. אז יש בונקרים קטנים, יש בונקרים גדולים יותר, ואת הבונקרים צריך לטהר. היה יחידה שהתפקיד שלה היה לטהר את הבונקרים. איך מטהרים בונקר? רואים שיש אנשים, זורקים רימון, מתפוצץ, טוהר הבונקר. אחד החבר'ה שהוא היה ביחידה הזאת שמטהרים את הבונקרים, סבא התחבר איתו, ויום אחד הוא מעיר אותו באמצע הלילה, הוא עושה לו בוא, אני צריך שתתרגם לי מגרמנית. הוא מגיע לקבוצה של אנשים, צ'יק צ'ק הוא זיהה שזה יהודים, הבין, ככה התחיל לדבר איתם ביידיש, הבין שזה יהודים מלטביה, והם אומרים לו, תקשיב, החייל שמצא אותנו הוא יהודי. עכשיו סבא אומר, מה פתאום, הוא גוי, אני מכיר אותו. אמרו, לא, הוא דיבר איתנו ביידיש. אחרי זה, מסתבר שאותו חייל גוי ששמו ז'אנקה, גדל בסביבה של יהודים, והוא למד יידיש. אז היהודים האלה באמת חווים זה נס גלוי, שהוא שמע את היידיש, הבין שזה יידיש ולא גרמנית, שזה גם כן צריך הבנה ביידיש, וסבא בעצם הבין שיש פה יהודים והם תקועים על החזית, הוא קיבל רשות מהמפקדים לקחת רכב ולהסיע את היהודים קצת יותר רחוק מהחזית. הם נסעו משהו כמו 30 קילומטר והגיעו לבסיס עם יישובים גרמנים, שזה קצת פחות מתאים להביא לשם את היהודים. הם המשיכו עוד 20 קילומטר למחנה של פליטים, וממש נפרדו בחיבוקים ובנשיקות. בהמשך הבינו שיידיש וגרמנית מספיק קרובות, וגם התחילו להתקרב ממש ללב הפועם של הצבא הגרמני ושל אוכלוסייה דוברת גרמנית, והם הבינו שהם צריכים מתורגמנים, והציעו אותו בתור מתורגמן במקום שנקרא טילזית. הוא הגיע לראיון אצל הקולונל, מנהל הדיוויזיה, שהוא היה יהודי בשם רטנר. אנקדוטה, הרבה מאוד מהחיילים בצבא הרוסי
הצבא האדום היו יהודים. אנחנו רואים אותם בתור כל הווטרנים, כל המדליות, והוא לא הבין שהוא יהודי. סבא היה בסיווג יחסית ביטחוני גבוה בגלל שהוא היה פרטיזן, וכשהקולונל רטנר הזה התחיל לתחקר אותו, אז הוא ככה לאט לאט רמז לו, שהוא אומר לו מאיפה הגרמנית, הוא חשד שהוא איזה מסתווה או משהו. ברגע שהוא הבין שזה מיידיש, הגרמנית, אז נו, שולם עליכם. בתור מתורגמן הוא עבד צמוד מאוד עם הביטחון שדה, והוא היה מאוד מאוד מקורב לקצונה הבכירה, שנתנו לו הערכה מאוד גבוהה, הוא גילה אחרי זה שהחוות דעת שהוא קיבל היו מאוד גבוהות, ובגלל שמתורגמן הוא סגן אלוהים כשנכנסים לאיזו עיירה שכולם מדברים גרמנית, אז הוא ממש היה סגן מפקד העיר, ברגע שנכנסים לעיירה, וככה בעצם הוא התקדם עם החזית הרוסית של הצבא האדום, עד יום הניצחון, ב9/5, זה אצל הסובייטים יום אחרי שאר אירופה, באזור של קניגסברג או קלינינגרד. היחידה הצבאית שלהם הפכה להיות תחת יחידה תומכת של חיל האוויר הרוסי, והתמקמו באזור שנקרא מינסק מזובייצק, ובאחד הפעמים שם ככה שהיה קצת זמן חופשי, אז הוא פתאום מצא איזה פסנתר, והוא התחיל לנגן להנאתו, כמו שהרבה אנשים זוכרים את סבא שלי מנגן, הוא היה מנגן מקסים, ופתאום שמע אותו איזה קצין, ואומר לו, הלו, בוא, תנגן לי את זה, והוא ניגן, ותנגן לי את זה, ועשה לו ככה מיני מבחן, אמר לו, תקשיב, אתה לא נשאר פה, אתה בזבוז, אני שולח אותך ליחידת הוואי ובידור, לקלוב, אתה תהיה סוליסט של ג'אז, ואתה תהיה חלק מהתזמורת. וסבא כל כך התיידד עם הקצין הזה, מה שנקרא, אמרנו כבר, הוא היה מאוד לאבבול, והוא, אחרי זה, אחרי כמה חודשים, הוא מינה אותו להיות בכיר ביחידה. אנחנו כבר בשנים ממש אחרי המלחמה, עוד מבנים באירופה איך ומה ומי, ושלחו אותו לביאליסטוק. שלחו אותו מטעם התזמורת לביאליסטוק כדי להביא שלל מלחמה של כלי נשיפה עבור התזמורת, שלל גרמני, ונתנו לו 4 ימי חופש. נסע לביאליסטוק, צ'יק צ'ק הוא סידר שם את העניינים עם הכלי נשיפה, ונשאר לו זמן פנוי. הלך להסתפר, יושב אצל הספר, הוא שואל, תגיד, איפה מוצאים פה יהודים? ואמרו לו, לך לסמטת מינסקה, ואתה תמצא שם יהודים. והוא באמת הלך לאותה סמטה, שבהתחלה נבהלו, ראו, שוב, אני מזכיר לכם שהוא עם המדים של הצבא האדום, איך שהוא התחיל לדבר ביידיש, הבינו שזה יהודי, ומפה לשם, ככה אתם יודעים, זה עולם מאוד קטן אצל יהודים. מצא מכר שלו, שסיפר לו שסבא גרשון עזב את וידס, והוא עכשיו בברלין, והוא התחתן בפעם השלישית, ובהחלטה של רגע סבא מספר שאני החלטתי שאני יורד מהצבא האדום ואני מתקדם הלאה בחיים. הוא התחבר לארגון יהודי שנקרא קיבוץ המזרחי, הבטיחו לעזור לו, נתנו לו בגדים חדשים, וככה כדי להיפטר להחביא את הראיות שהוא ערק מהצבא, הוא גלגל את האקדח בתוך המדים וזרק לבית שימוש. למחרת בבוקר הוא שמע שיש פתאום פוגרומים עוד פעם, הוא אמר, אוקיי, מה זרקתי את האקדח? בעוונותיו היה צריך לצלול שם על השירותים ולדוג את האקדח, אבל לפחות היה לו הגנה. הוא נשאר בביאליסטוק עוד משהו כמו חודש, ואז הוא עבר לשטחים של גרמניה. עכשיו, גרמניה של אחרי המלחמה, זה עדיין לפני המזרח והמערב, גרמניה בעצם מחולקת ל4 אזורי השפעה, ברלין נמצאת באזור הסובייטי, אזור אמריקאי, אזור צרפתי ואזור בריטי, ומכיוון שהוא היה עריק של הצבא הסובייטי, הוא לא באמת יכל להגיע לברלין לפגוש את אבא שלו, ומה שהוא עשה זה הוא מצא עבודה בלהקה בתור זמר ושחקן, וזה השנים 1946 עד 1949 במקום שנקרא הס ליכטנאו. תכף תתאין התמונה. בבקשה, מנגן, הוא פסנתר, צעיר וחתיך עם רעמה, מלווה את הכנר, הוא זכר את השם שלו, אני לא זוכר, אתם רואים?
ובעצם הוא יצר קשר עם גרשון, הוא לא יכל כמובן להגיע לברלין, ובעצם מה שקרה זה שגרשון והמשפחה בשנת 48' עברו כולם אליו לאזור האמריקאי. בשנת 48' ששמעו שישראל נוסדה, אז הוא חשב להצטרף להגנה ולעלות לארץ, אבל המנהלים של הלהקה אמרו, תקשיב, אתה נכס בשבילנו, יותר טוב ויותר תתרום לנו, שאתה תהיה בהוואי ובהסברה לפליטים היהודים ותעודד עלייה לישראל. וכך היה עד 49', בשנת 49' כל המשפחה ביחד עלו לישראל באונייה העצמאות, הגיעו לנמל חיפה, תכף אנחנו נראה את התמונה. זו תמונה שקצת, זה כמה שנים אחורה, אבל זה אותן נפשות, זה סבא שלי שלמה, ואבא שלו גרשון, ואשתו השלישית צילה, זאת אימא שלה בובה. צילה הגיעה לנישואים עם בן אחד בשם חיים, מהנישואים הקודמים שלה, חיים פימקה זיכרונו לברכה, ולגרשון וצילה היה בן משותף ששמו מוישה או צ'יקו, ובתמונה רואים גם את סבתא שלי איתה ואת אימא שלי, פה לדעתי בת פחות משנה. כשהם הגיעו ב-49 לארץ, אז גרשון ושאר המשפחה התמקמו בחדרה, וסבא שלי המשיך לתל אביב. בתל אביב הוא בעצם גויס לצבא, הוא היה נהג טריילרים, שירת בשתי מלחמות, עוד אחרי מבצע סיני הוא שירת, ובששת הימים הוא שירת, וב-1950 הוא התחתן עם סבתא שלי. והסיפור המעניין זה איך הם הכירו. סבא שלי נהיה חבר של בחור ג'ינג'י, ניצול אושוויץ, פלפל אמיתי בשם מנחם אלמן, שהתחתן עם אישה נחמדה בשם חנה. אחות של חנה היא אותה איתה, סבתא שלי, ואמר לה, בוא, אני אכיר לך אישה ממשפחה טובה, והכירו והתחתנו ב-1950, ובשנים הראשונות הם עוד גרו ביפו, ואחרי זה הם עברו לגבעתיים. אחרי החתונה 10 שנים סבא שלי עבד בג'וינט, זה חלק בוודאי מזהים, רחוב גוש עציון 7 בגבעתיים, זה סבא שלי וסבתא שלי ואימא שלי הקטנה, ופה משפחת שור, זאת אימא שלכם, וזה דוד שלכם, וזאת אימא שלי, ואימא אולי את יכולה לפתוח את המיקרופון ולהגיד מי זאת. זה אבא של איתה ואימא של איתה, סבא קלמן יחיאל וסבתא רוחל, וסבתא שלי מציצה מאחורה, ככה כמו בהוליווד. אחרי ב-1954 נולדה רינה, וב-1958 נולדה ורדה, על שם סבתא רוזה, רוחל רוזה, וזה בבת מצווה של רינה, כולם מאוד יפים. גוש עציון 7, רבים בטח היו שם, הנה פה עם החדר של ורדה והמרפסת המפורסמת, וב-1963 סבא שלי, שבוודאי הוא היה אומר על עצמו, בן אדם עם חנות ספורט שלא עשה ספורט. הוא פתח, לדעתי, זה אולי אחת החנויות ספורט הראשונות בארץ, ברחוב כצנלסון 61, ספורט ותחביב, חנות למוצרי ספורט. אני בתור ילד קטן עוד זוכר שבימי שלישי שהיו סוגרים תחנות מוקדם, היינו מגיעים אליהם, והיינו אחרי זה הולכים הביתה ואוכלים. יש סיפור שקשור בלידה שלי, שאנחנו נספר אותו בהזדמנות אחרת, ובעצם הוא היה שם עד שנות ה-80 המאוחרות, ואז הוא העביר את העסק לאלי, והיום העסק זה, הנה רואים, פלאפל, 4 הטעמים. יש פה גבעתיים, אם לכו לאכול שם. זהו בגדול. אני רוצה... סבא שלי נתן הקלטות גם ליד ושם של 5 שעות, וגם של 2 ל-The Shoah Foundation, אתם רואים פה למטה, זה אוניברסיטה בארצות הברית שעשתה שיתוף פעולה עם שפילברג, ובסוף הסרט, אז יש פה גם את התרומה של סבתא איתה. זאתי אשתי איתה, מבית פרידמן,
שהיא נולדה בסוקולוב פודלסק על יד ורשה, והיא נולדה, לפי שהיא אומרת, ב-1929. והתחתנו ב-1950, ומאז עד 120. גברתי, האם את רוצה להוסיף, למסור משהו? את משפחתי. אני נולדתי בעיירה קטנה, היינו 5 ילדים והורים וקרובים, דודים ודודות. הרוב נספו, היינו עם הגרמנים ואחר כך ברחנו. אח ואחות נספו עם משפחותיהם, ואנחנו שרדנו והגענו לישראל עם ההורים. הם נפטרו פה וגם אחי נפטר, והקמנו פה משפחה. טוב, אתם מוזמנים, אני אשמח לשמוע את הרשמים שלכם, אתם מוזמנים לפתוח מצלמות, להגיד שלום, ולפתוח את המיקרופונים. גיא, הצלחת לרתק בצורה בלתי רגילה. הנה, ענבל, אני עוד רואה אותך מייבבת, גם אני הבבתי פה כשלא ראיתם. מדהים, מדהים, מדהים. ראינו אותך שהקרנת את סבא וסבתא שלך. תגידי, איפה נגעת במשפחת שור? משפחת שור מתחברת לסיפור בעצם דרך הסבתא, זה לא שור, זה האלמנים, הצד של אלמה מתחבר. כן. יש את יעקב ותמר שור, שכנים שלנו מנצח ישראל, אם אתה זוכר את זה. שור זה מעוברת לדעתי, לא? בנות יכול להיות, שור. מעניין. בנות שור, זה מעוברת לדעתי או שזה מקורי? זה מקורי. משפחת שור זה משפחה עתיקת יומין מגליציה. הופה. זה לשנה הבאה. זה לשנה הבאה. נעשה פרויקט. תתני לתמר. או שתמר בצבא היא עסוקה, תני לבן הצעיר שלך. בדיוק. סקירה מדהימה. לא ראיתי את הכל, אבל מה שראיתי היה מדהים. כן, אני עובר על השמות, אני רוצה לראות אנשים מוכרים. גיא, היה ממש מרתק. אני לא מזהה. מי זאת סיגל? הנה, סיגל פה. אני פה. תניר. היי. אהלן. סליחה, אני לא מזהה, אתם צריכים להסביר לי. תניר של אדינה וצ'יקו. צ'יקו. זה גדול של אדינה וצ'יקו. ובאתי להסתכל ואני אומר, הוא דומה לצ'יקו. כן, יש אצל הפולנים, אומרים שזה טוחס קרויבים, הפולנים, אין הרבה, בזמנו היו הרבה ילדים, היום כבר אין הרבה ילדים, אבל זה צריך להבין איך מקושרים. יש לך הקלטה של זה? כן, כן, אילה, את יכולה לדעתי באמת לעצור את ההקלטה, כי לא צריך לשמוע כל הקשקושים. אז תשלחי את הלינק של ההקלטה. גיא, תחזיר אותי להיות הוסט, אני אוכל לעצור את ההקלטה. רגע. תודה לכולם שהצטרפתם, זה מה זה מרגש. תודה רבה, אני חייב להגיד לך שאני נורא מתרגש. סבא שלי עשה את זה שנה בשנה. הוא הלך לכל אחד מהבתי ספר שלנו, והוא, כשגדלנו כולנו, שכבר לא היינו בגיל בית ספר, אז הוא בעצם המשיך בצבא במשך שנים. יש לי לדעתי עוד אצלי מאוחסנות כל המדליות שהוא קיבל אחרי זה מהפרטיזנים ומהרוסים, והוא קיבל שעון מחגיגות ה-70 לשחרור, ואפילו יש לי לדעתי איזו תעודת הוקרה שהוא קיבל מאיזו יחידה צבאית, לדעתי הכלבנים, התקופה גיא, אהלן, אני זוכרת, הוא היה אצלי, אהלן, דנה. היי, דנה, מה המצב? הכל טוב, היה ממש מרתק. הוא היה אצלי סבא שלך, הייתי בצבא, מש"קית חינוך, ואני זוכרת שבאחד מימי השואה, אנחנו מדברים כבר על כמעט לפני 30 שנה,
ביקשתי ממנו שהוא יבוא אליי לבסיס, למשמר הנגב, שם בדרום. הוא בחיים לא אמר לו, הוא בחיים לא אמר לו. בחיים הוא לא אמר לו, והוא בא, וזה היה מדהים, כאילו, ממש. אני רוצה לשתף איתכם שהפצתי את זה היום בקבוצות, יש פה חברים שלי מורי דרך וכל מיני אנשים, והתגובות של האנשים היו כל כך מרגשות, אז אני כל היום הייתי על התרגשות נורא נורא גבוהה, ואני בן אדם שרגיל לדבר מול אנשים, אבל קודם כל יש פה שליפים, כן? זה כל כך, הוא היה פשוט... אתה לא זוכר בעל פה את כל השנים, את כל הסיפורים, לא הבנתי. מצטער, אבל לא, הילי. גם לי יש את הגבולות שלי. גיא, שלום, שמי עידו מור, אני מצטער להפריע, אני רק רוצה להגיד קודם כל שאפו על מצגת מדהימה. אני הבן של יגאל מור, נכד של רחל ואפרים מור מיסקי, שני הדודים שלי פה ודודה שלי פיני ומילי ומתי וגם בני דודים שלי כאן. יש לי המון זיכרונות טובים משלוימקה. אני קראתי לו שלוימקה, דוד שלוימקה. כולם הרבה, אנחנו קראנו לו מומו, כל אחד היה לו את הכינוי. כן, וזה שכל חודשיים אני הייתי קופץ לחנות ספורט בתחביב, כי הייתי מכסח נעליים בגלל משחקי הכדורגל, אז שם כולם הכירו איתי. הזיכרון שלי מסבא שלך ומאיתה הם מדהימים, פשוט... תודה. תודה רבה. חבל שאנחנו לא בקשר כרגע, אבל זה פשוט היה מרומם נפש לראות את זה. תודה רבה. אני חייב להגיד שאני בתור, הוא מינה אותי לפני מותו להיות אחראי אילנה יוחסין, אז אני בערך היחידי שיודע להסביר מי ומה אתם בשביל